חודש של התמחות, הבוס החליט שאני קשיר כבר להגיש את המבזק הראשון בחיי בחדשות ערוץ 2. שלום לכם, בוקר טוב. פיצוץ שאירע לפני מספר דקות בכניסה לקניון השרון בנתניה. עברו עוד יומיים שלושה, אני מקבל בפעם הראשונה בחיי את משמרת הלילה היוקרתית עם מבזק חצות, ואז... שלום לכם, אנחנו עם מבזק מיוחד, עשרות נפגעים באסון כבד מאוד בירושלים. שלוש קומות של אולם האירועים ורסאי קרסו. אמור לו להיכנס מהר לאולפן. ערוץ אחד עלו כבר? לא. אני רק הגעתי לחדשות יחסית, וזה כאילו פעם ראשונה שנתנו לי להגיש את 8 בערב, בליל הסדר. וואו. כן. אך, ואני כתבתי לי פתיח שעובר בינתיים בשקט, ידעתי שאסור לי לכתוב את זה. משבצת של הטירונים, בליל הסדר, אף אחד לא רואה. פיגוע, מלון פארק. שלום לכם, קיווינו מאוד לערב פסח שקט, אבל זה לא מה שקורה בשטח. אנחנו במבזק מיוחד בעקבות פיצוץ שהיה לפני כמה דקות סמוך למלון פארק בנתניה. אני מדבר איתך כעת כשאני נוסע ברחובה הראשי של נתניה ברחוב הרצל. אבולנסים רבים חולפים כאן על פניי בדרכם. We have booster ignition and liftoff of Space Shuttle Columbia with a multitude of national and international space research experiments. 16 יום אחרי שהמריא לחלל, ינחת בעוד כרבע שעה בכדור הארץ האסטרונאוט הישראלי הראשון, אילן רמון. מיד נעביר כאן בשידור חי את נחיתת המעבורת קולומביה. שליחנו ערד ניר נמצא בקייפ קנברל שבפלורידה. כאן איתי באונפן מפקד חיל האוויר לשעבר איתן בן אליהו ואביו של האסטרונאוט אילן רמון, אליעזר וולפרמן. תחילה אליך ערד שם בארצות הברית, האם הכל הולך כמתוכנן? עד לרגע זה הכל קשורה, דני. השעון שנמצא כאן מאחוריי מסמן את הזמן שנותר עד לרגע הנגיעה בקרקע של המעבורת קולומביה. המעבורת בשלב הזה נוסעת בכוחות עצמה, עדיין באותו כוח אנרציה, לנקודת העצירה, ושם מתחברים אליה כל אותם מכשירים שאנחנו רואים מכאן. אנחנו רואים שהשעון כבר מתחיל בספירה קדימה. כפי שאמרתי, השעון הזה הוא לא מדויק, הוא לא ייעצר, ואנחנו ממתינים למידע נוסף שיגיע באשר לנקודת הנחיתה עכשיו. כן, ערד, אנחנו נשארים איתך. בינתיים שאלה כאן באולפן לאיתן בן אליהו. אנחנו רואים את השעון מאחורי ערד בחריגה של דקה 40. עד כמה זה צריך להיות? צריך להבהיר כאן בקטע שהמעבורת מנוהגת ומופעלת מכוח מנוע, היא מתגברת על כל ההפרעות החיצוניות שלה והאטמוספריות. מהרגע שהיא גולשת, אז היא מושפעת מרוחות באטמוספירה. וכמו שאמרתי, בשביל לדייק פחות או יותר בנחיתה, צריך להרחיב את המעגל ולייצר אותו. ולכן, זה לא שהשעון לא מדויק, אלא מועד הנגיעה למסלול משתנה. כי אם למשל יש רוח שמסיטה אותו, מקרבת אותו למסלול, מה שעושה הטייס זה מרחיק את עצמו מן המסלול כנגד הרוח הזאת, ואז הוא עושה דרך יותר ארוכה. כלומר, יכול להיות שבנאסה, במרכז עצמו, יש שעון עכשיו שמתאפס כל הזמן ונותן נתון מדויק יותר. הכל, מה שחשוב זה לעקוב, מה שיש בנאסה, זה לעקוב שבאמת הטייס עוקב אחרי המסלול המתוכנן. זאת אומרת שאם הרוח מסיטה אותו לאיזשהו מקום, הוא מחזיר את המעבורת בדיוק לנתיב שבו היא צריכה להיות. ולפעמים, כתוצאה מזה, הדרך קצת יותר ארוכה. לפעמים הוא קצת איטי, נניח שיש רוח אף, זאת אומרת, רוח מקדימה. כן, כמובן. אז יחסית לקרקע היא מאיטה אותו. המדידה של השעון היא על הנקודה בקרקע. ולכן זמן הנגיעה משתנה, השעון מדויק, הדרך אליו היא לפעמים קצת יותר ארוכה או קצת יותר קצרה. כן, אנחנו חוזרים עכשיו לערד ניר. ערד? דני, אני רוצה להגיד את הדברים הבאים בזהירות, אבל כרגע הכרוז שמתאר את מה שקורה מתוך הטלוויזיה של נאסא אומר שיש איזושהי בעיית קשר עם החללית. זהו מידע ראשוני. לא ברור כרגע מה קורה עם המעבורת קולומביה. ייתכן שאנחנו נמצאים כאן בעיצומה של בעיה מסוימת. אנחנו מבקשים לבדוק את העניין. אני מציע שבשלב הזה אתם תתחברו לשידורי הטלוויזיה של נאסא שאנחנו מקבלים אצלנו, ואנחנו כאן ננסה ללכת ולמצוא אינפורמציה נוספת, להבין בדיוק מה קורה, מדוע מתעכבת הנחיתה של קולומביה כרגע כאן בבסיס החלל על שם קנדי בקייפ קנברל, כשעליה נמצא האסטרונאוט הישראלי הראשון אילן רמון.
כן, הרד, אנחנו עכשיו נתחבר לשידורים של נאסא, ננסה לשמוע אם זה מה שאנחנו רואים כאן בצד, ננסה לבדוק גם אם שומעים משם משהו. בכל מקרה, אנחנו בחריגה כרגע של כמעט 5 דקות מהמועד המתוכנן של הנחיתה, ואנחנו שומעים על בעיות מסוימות בקשר עם המעבורת שהייתה אמורה לנחות לפני משהו כמו 5 דקות. זה מידע מאוד ראשוני שהעביר אלינו רד ניר. אני יודע שקשה מאוד על סמך הנתונים האלו לומר משהו. ובראשם אילן רמון, הסונאוט הישראלי הראשון. כן, אנחנו רואים כרגע, אולי נבקש מהצלם שיצלם את האזור שבו המתינו המשפחות. המשפחות עוזבות את המקום כאן במשטח הנחיתה במרכז החלל על שם קנדי. המשפחות של האסטרונאוטים שנמצאים ושיצאו למשימת STS 107 של מעבורת החלל קולומביה עוזבות את יציע הכבוד במנחת הנחיתה לפני שהמעבורת הגיעה לכאן, לפני הנחיתה. בשעה זו במרכז העיתונות כאן מתכנסת מסיבת עיתונאים. אני מציע שאנחנו נעשה את כל הסידורים הדרושים כדי להעביר אותה אליכם בשידור חי. אם כן, עבד הקשר עם מעבורת החלל קולומביה, שעליה 6 אסטרונאוטים ועוד אלוף משנה אילן רמון, האסטרונאוט הישראלי הראשון. לא ברור לנו עדיין מה קרה, לא ברור האם יש סכנה לחייהם של האסטרונאוטים. אנחנו ממתינים למידע נוסף כאן. בשלב הזה אני מחזיר אליך את השידור, דני. של נאסא, והדוקטור ערן שנקר מגיע לכאן, האם יש לך מידע נוסף על מה שקורה? כן, מידע שוב לא רשמי, בשמי מה שהמידע שנמסר כרגע גם לגורמים נוספים שיש להם מחקר המעבורת החלל כמו אנחנו ואחרים, שכרגע אין שום קשר עם המעבורת, וגם מצפייה בשדה של יש מספר שובלים של מעבורת החלל, דבר שלא מקובל בחלק הסופי של הנחיתה. כרגע יש הערכה נוספת, כי בעצם שום מידע, גם שאנחנו היינו צריכים בדאונליק לקבל ברגע זה, לא עובר. ואני מניח שסוכנות החלל האמריקאית יוציא הודעה רשמית על מה כן, כרגע. אנחנו ממתינים להודעה הרשמית הזאת. בכל מקרה, אנשי הביטחון של נאסא דורשים מאיתנו לפנות את המקום הזה. דני, בנקודה הזאת אני סוגר את השידור שנפתח בצורה מסוימת ויימשך מן הסתם. אנחנו נצטרף אליכם מיד באמצעות קו הטלפון עד שנתארגן בנקודה חדשה שיאפשרו לנו לשדר אליכם ממנה באמצעות הווידאו. כמובן את השובלים האלה וכך לעקוב אחרי זה. כן, ואנחנו ראינו שלושה זנבות, אבל בואו נשמע שוב מה שמדווחים ברשת CNN. We can tell you we've spoken to some Pentagon officials this morning. There is a lot of distress about this situation. They are about to, as we say, to convene a domestic event conference. This is what happens in the federal government when there is a serious domestic event in the country. We can also tell you that there would be every expectation על מצב חירום בנאסא ובממשל האמריקני בעקבות הנחיתה הזאת. בפוקס ניוז מדווחים מנאסא שבנאסא חוששים שאיבדו את המעבורת וגם את אנשי הצוות. כוחות חילוץ וחירום של נאסא הוזעקו לטקסס. כאמור, שוב נעדכן, הנחיתה הייתה אמורה להיות בפלורידה, ואנחנו מדברים על חלקים של המעבורת כמו שזה נראה כרגע שעושים את דרכם לטקסס. והעובדה שאנחנו רואים 3 זנבות של המעבורת, זה כמו שאתם יכולים לשער לא סימן טוב. בנאסא מזהירים בטקסס שאולי חלקים עלולים ליפול על אזורים מיושבים בכדור הארץ, בעיקר באזור של Barbara, Texas. Barbara, I'm going to have you pause for a minute. Let's listen to James Hartfield for 1 minute. Listen. As communications was lost with the Space Shuttle Columbia during its descent from orbit en route to a landing at the Kennedy Space Center in Florida, the last communications with Columbia occurred at about 8 a.m. Central Time as it was above the north central Texas area at an altitude of approximately 200,000 feet. Texas.
any debris that is located אליך, in Arad the Nir, vicinity of the North Central Texas area that may be related to the shuttle contingency. Arad, אתה איתנו? כן, דני, אני איתכם. אני ממתין כאן למידע נוסף מעבר למידע שמגיע אליכם. אחת האפשרויות שמדברים עליה כאן באופן לא רשמי, האפשרויות הטובות, צריך לומר, יש איזושהי תקווה שאולי האסטרונאוטים נטשו את המעבורת בזמן או אחרי שעבד איתם הקשר בפקודה של הקברניט ריק הזבנד. זו התקווה שמדברים עליה כאן, אבל זו גם כן תקווה קלושה למדי, משום שאין קשר גם עם האסטרונאוטים במצב כזה, והרי יש את כל האמצעים להגיע ולאתר אותם גם על הקרקע. אם כן, מצב חירום כאן במרכז החלל השם קנדי, כל נאסא במצב חירום, מידע רשמי לא זורם באופן מסודר. המידע הרשמי היחיד שהגיע אלינו כרגע הוא שעבד הקשר עם המעבורת קולומביה בשעה מוקדמת למדי, בשעה 8 שעון מקומי, כלומר לפני כ-3 רבעי שעה, כ-15 דקות לפני שהיא אמורה הייתה לנחות. ישנם שורה של נהלי חירום במקרים כאלה, הנהלים האלה בוצעו ולא הצליחו ליצור קשר עם החללית. לא ייתכן שהחללית נחתה באחד המסלולים האלטרנטיביים ואין איתה קשר בשל איזושהי בעיית קשר, בעיה טכנית, ונראה שאנחנו נמצאים בעיצומה של דרמה נוספת בתולדות תוכנית החלל האמריקנית, הפעם גם אנחנו הישראלים חלק ממנה ועל כורחנו. נציין שבפעם הראשונה שהתגלתה תקלה בנחיתת מעבורת, תקלה בהמראה, כולנו זוכרים את אסון הצ'אלנג'ר. בנקודה הזאת אני מחזיר אליך את השידור ואני אגש כאן לנסות לחפש פרטים נוספים. נאמר לכם במשדר מיוחד עכשיו בעקבות חיסולו של הדוקטור עבדל עזיז רנטיסי, מנהיג החמאס בעזה. המשדר הזה יימשך עוד משהו כמו רבע שעה עד 9:45, אז תתחדש תוכניתו של חיים הכט. יש כרגע התגודדות של המונים גם ברחוב סביב המכונית הסוברו שנפגעה ברחוב אל-ג'לה, וגם בבית החולים עשרות של אנשי הביטחון הפלסטיני שם ואחרים. המנהיגים של חמאס יצאו ברובה מן המחתרת ונמצאים בשני המקומות האלה, ויתחיל מחזה, נדמה לי, כפי שראינו אחרי חיסולו של יסין, שנהירה של המונים ברחובות, אז היה בשעת בוקר מוקדמת. נראה לאיפה זה מתפתח. על כל פנים, רנטיסי חוסל. והיום זה קורה אחרי ההפגנות הגדולות של יום האסיר בשטחים. עוד נחזור אליך, סלימן השף. תחילת השבוע הבא ובמהלכו אנחנו רואים ירידה יותר מורגשת בטמפרטורות, כך שהשבוע הבא יהיה יותר נוח מהשבוע שאנחנו נמצאים בו. לילה שקט שיהיה. התחזית בחסות טורבו הוריקן, מעברר העל של גולדליין. מי צריך מזגן? אנחנו סיימנו. עדכונים נוספים כל העת בחדשות 2 אונליין, באתרי מקו ורשת, גם בנייד כוכבית 22. אנחנו בכל מקרה כאן ממשיכים לעדכן כל הזמן. שדרות, באר שבע או תל אביב, ערב שקט ורגוע שיהיה לכם. יונית, תודה רבה גם לך. עכשיו, The Voice, מיד אחר כך חדשות הלילה, ובכל מקרה, מיכאל אלוני, אם קורה משהו תוך כדי... ערב טוב, דני. בערב טוב לכם, הצופים בבית. אירועי הימים האחרונים שוב מזכירים לנו עד כמה המציאות הישראלית קשה ושברירית. אנחנו שולחים מכאן חיבוק חם לתושבי הדרום ומתפללים לימים של שקט. התוכנית שלנו הוקלטה מראש, אבל במידה ויהיו עדכונים, כמובן שאנחנו נעביר אותה מיד בשידור חי. בינתיים, אנחנו כאן ב-The Voice, ננסה לעזור לכם קצת להירגע בעזרת מוזיקה טובה. ועכשיו... אנחנו נמצאים בתחילתו של יום אודישנים נוסף, וזה הזמן לפגוש את המתמודד הראשון שלנו לערב. באמת? איזה יופי. חושבת? כן, אנחנו חוזרים, קוטעים את The Voice, השיגורים נמשכים גם לעבר גוש דן, לעבר תל אביב, ראשון לציון, אלו התמונות לפני זמן קצר. עמליה דואק, עד שם בשטח, הנה השיגור, מה התוצאה של הירי הזה? זה היירוט.
כן, אנחנו שומעים היטב את העירות של כיפת ברזל, שומעים אותו במרכז תל אביב. אני חייבת לציין שכאן במרכז תל אביב עצמה לא הייתה הזקה, אנחנו מבינים שגם בדרום לא, אבל כן ברמת גן, בבני ברק, בגבעתיים, בחלקים נוספים של תל אביב נשמעה ההזקה היטב, וכאמור לפני ממש מספר דקות שמענו את העירות מעל שמי העיר, למעשה עירות שני מעל גוש דן שמתרחש כאן הערב, כשגוש דן כולו מצטרף אל טווח ירי הרקטות. ראינו כאן היסטריה גדולה מאוד. אמליה, תחכי רגע, אני רוצה לשמוע אותך עוד. בינתיים אנחנו מקבלים... כן, אנחנו מנסים גם לשמוע את עמליה דואק, אבל הנה הכותרת שאנחנו מביאים לכם ממש מהשניות האלו. אזעקה גם באזור בנימינה שבצפון, עדיין לא ברור לנו מה קורה שם, היכן יש שיגור, אם יש כזה לעבר המקום הזה. ניר דבורי, אולי אתה יודע יותר פרטים. כן, דני, נגיד כך, הייתה אזעקה אחת באזור גוש דן, שמעו אותה כמובן באזור גבעתיים ורמת גן, בני ברק וגם באזור חולון. כיפת ברזל ירתה רקטה אחת מעל אזור חולון ללא נפגעים. אין כרגע דיווחים על שיגורים נוספים או על יירוטים נוספים. אני מכיר את הדיווח הזה על הזעקות בצפון, אבל אני עוד לא יכול לומר לך שזה כתוצאה מירי. זו התמונה בשידור חי, אזעקות בגוש דן, בשרון, ברעננה, גם בבנימינה שמענו, גם בקיסריה, גם בירושלים וגם ביבנה, גם בנגב כמובן. ההופעות, עיריית תל אביב מוציאה הודעה גם בשעה הזו, שהיא פועלת במתכונת חירום, כל החניונים התת-קרקעיים והמקלטים פתוחים. מצד שני, בעירייה מבקשים להדגיש שנכון לשעה זו, גם אחרי האזעקה השלישית שנשמעה כאן בעיר, גם הקייטנות וגם כל הפעילויות בעיר מתקיימות מחר כסדרן, ותהיינה הערכות מצב נוספות במהלך הערב, אבל זו בינתיים ההחלטה. מצד אחד מתכונת חירום, מן הצד השני ממשיכים בשגרה מחר. שמענו אצלך את ראש העיר שמבקש מכולם להמשיך בשגרה, אבל דני, כמו שאתה יכול לראות מאחוריי, אני לא זוכרת את הילון בשעה הזו כל כך ריק, וגם כאן ברחוב אנשים תופסים מחסה. אנחנו מודאגים, ולכן יש הנחיות של פיקוד העורף. אני ממקמת במרחב את העובדה שזה קרה בשעות האחרונות גם בתל אביב וגם בערי המרכז ואפילו צפונה משם, וחשוב להדגיש שאומנם מדובר בהסלמה, ברור, ברגע שטילים פוגעים בכל מרחבי ישראל מדובר בהסלמה, אבל עדיין פגיעה כזאת היא כמו פגיעה בסדרות, באשדוד וכן הלאה. אני רוצה לקטוע אותך, מיד נחזור אלייך. ניצב יוסי פריאנטה, מפקד מחוז ירושלים, על קו הטלפון, שלום לך, ניצב פריאנטה. ערב טוב. ספר לנו אולי קצת יותר פרטים על הפגיעה, אומנם בשטח פתוח, ליד ירושלים, מה קורה אצלכם כרגע? צריך קודם כל להבהיר, אין פגיעה בירושלים, אין נפילה בירושלים, כל מה שהיה היה מחוץ לירושלים, זה הותר, אין לנו נפילות נוספות, וסך הכל כרגע חזר לשגרה. אני מבקש, אם אפשר, מהתושבים להישמע להנחיות של כוחות הביטחון, של המשטרה, פיקוד העורף. אנחנו פורסים בכוחות מאוד גדולים וניתן מענה לכל אזרח שיהיה במצוקה. דיווחנו כאן, ניצב פריאנטה, שאתם הפסקתם את ההופעה של ברי סחרוף בבריכת הסולטן, משהו כמו 6,000 צופים התבקשו ללכת הביתה. נכון, אנחנו קיבלנו החלטה ברגע שהיה את הירי לכיוון של ירושלים, והיו אזעקות בירושלים, קיבלנו החלטה לפזר את ההופעה. חזרנו איתנו ראש עיריית בת ים לשעבר שלומי לחיאני בראיון ראשון מאז החלטת בית המשפט, אבל תחילה לתל אביב חזרה, המהומות שם נמשכות, הפגנת יוצאי אתיופיה. גלעד שלמור, דיווח שלך. כן, דני, סליחה על השיעול. זה הסממן לגז המדמיע שיש כאן באוויר. אפשר בהחלט להגיד שהעסק הזה יצא משליטה, ואנחנו ניכנס עכשיו, ננסה עכשיו להיכנס פנימה להראות לכם את התמונות. הבלגן התחיל כאשר מספר מפגינים עלו לעבר בניין העירייה, חלקם הצליחו לפרוץ פנימה. אז החלה המולה, עימותים עם השוטרים, זה נגרר להשלכות אבנים,
זה נגרע להשלכות בקבוקי מים. אנחנו רואים עכשיו את הפרשים שמנסים לפזר את המפגינים האלה, אבל בהחלט נראה כאן, דני, שהעניין הזה יוצא משליטה. יש כאן שוטרים שהגיעו אמנם בערכות נרחבת, אבל המפגינים לוהטים, הם זועמים, הם כועסים. אנחנו רואים השלכות בלתי פוסקות של בקבוקים, של חפצים, של אבנים. סליחה, המשטרה ממשיכה להשתמש בגז מדמיע בשביל לנסות לפזר את ההפגנה הזאת, אבל כפי שאתה רואה כרגע בתמונות, זה פשוט לא מצליח. המפגינים נחושים להתקדם קדימה, שככל הנראה היעד שהם סימנו לעצמם כעת הוא בניין העירייה. אנחנו עומדים כעת סמוך למדרגות, המפגינים מנסים להיכנס פנימה תוך כדי שהם מרימים את הידיים, מצליבים אותן וקוראים קריאות בסגנון של שוטר אלים צריך להיות בפנים. כן, כך אוויר גלעד. זה הגז מדמיע. ברור, ברור, גלעד. כן, לקחת פה אוויר. גלעד שלמור. אפשר לראות את התמונות המאוד יוצאות דופן האלה. אנחנו כמובן נשאר כאן, נמשיך לדווח הזאת. עכשיו אנחנו ננסה להתקרב, ויש כאן תמונה מדהימה. תמונה שאולי יותר אופיינית כעת בימים האלה לבולטימור. זה לא בולטימור. אבל ניידת משטרה פשוט הפוכה. וזה לא בולטימור, אני בהחלט, זה לא ניידת משטרה הפוכה במרכז תל אביב. ניידת משטרה הפוכה. מפגינים הפכו אותה. זה מה שקורה עכשיו בתל אביב. עד כדי כך גדול הזעם נגד משטרת ישראל. דיברנו עם המפכ"ל, אולי גם הוא צריך לעשות את דרכו לשם, להפגנה הזו שהולכת ומאבדת שליטה. בתוך תל אביב, מרכז תל אביב. כן, דני, אפשר... אחרי יותר משש שעות... נפצים, רימוני אלם, ניידת משטרה הפוכה, תמונות שלא, אני לא אומר כבר בשנים האחרונות, אני לא זוכר תמונות כאלו במרכז העיר הזו בתל אביב, ונדמה שהמשטרה לא נערכה להפגנה שהיא דומה מאוד להפגנה שהייתה רק לפני מספר ימים בירושלים. זה מה שקורה שם עכשיו. כן, דני. נאמר שוב, באמת, תמונות עצובות, לא חשבנו שלכך נגיע. משה נוסבאום, עוד מילים שלך על מה שאנחנו רואים שם. נדמה לי שהלהבות קצת דוחות. כן, כך לפחות ניתן להתרשם מאוד בזהירות מכאן. מרגישים שמשהו ביחס ללוחמים השתנה? כבר לא מסתכלים... מדברים על לוחמים, ואנחנו נאלצים לקטוע את הכתבה כדי לנסות להבין מה קורה בתל אביב. ברנו טגניה, דיווחים על ירי במרכז העיר. או ניר דבורי איתנו. כן, דני, תראה, עדויות ראשונות שמגיעות, או דיווחים ראשונים שמגיעים אלינו, על אירוע ירי ברחוב דיזינגוף, על פי הדיווחים שמגיעים עכשיו למגן דוד אדום, מדובר בשני נפגעים מירי, ובשתי נקודות שונות לאורך הרחוב. ולכן, על פי הדיווח הזה, יש שתי זירות לאירוע הזה, ואם זה נשמע לך מוכר, זו בדיוק הסיבה שבה כל כוחות הביטחון קופצים עכשיו לשם, יחד עם כוחות ההצלה, מתוך חשש או מתוך אפשרות, שמדובר גם באירוע על רקע לאומני. אנחנו מדברים עכשיו עם גורמי משטרה, אנחנו מדברים עם גורמי הצלה שונים בניסיון לגבש את התמונה ואת מה שמתחולל שם. אף אחד עוד לא יודע להגיד לנו תמונה ברורה או תמונה מדויקת. הפרטים שנמצאים כרגע בידינו הם באמת על העניין הזה. שני נפגעים כרגע כתוצאה מירי. עדיין לא ברור אם הירי הזה הסתיים, וזו אולי נקודה חשובה. ולכן אנחנו עדיין לא יודעים לומר מהן הנסיבות של האירוע הזה, דני. כן, כאמור, זה קורה ממש כרגע. אנחנו מנסים להבין מה קרה שם. רחוב דיזנגוף, הרחוב המרכזי של תל אביב. של אחד היורים כנראה אינם נכונים, ולכן הלחץ הגדול של המשטרה כאן, כפי שאתם רואים עכשיו, באמת במאמץ גדול מאוד לנסות ולאתר היכן נמצאים היורים, ופשוט לנסות ולנטרל אותם או לעצור אותם מהסיכוי שינסו להמשיך ולפגע. וזה אולי הדבר החשוב ביותר כאן עכשיו,
כי המשטרה אומרת לנו, מכל האנשים שרואים את השידור הזה, להישאר בבתים, לנעול את הדלתות, לא לצאת החוצה, לא להציץ מהמרפסות, כי האדם החמוש או השני אנשים החמושים עדיין כנראה מסתובבים. הם לא יודעים לומר בוודאות שהם נוטרלו, וזו בעצם המשימה הכי גדולה עכשיו של כוחות הביטחון. אין כרגע דיווחים על נפגעים. כל הנפגעים פונו מן הזירה, והמאמץ הכי גדול עכשיו זה בעצם הסריקות והחיפושים של כל הגורמים כאן שאנחנו רואים כאן באזור, גם במעלה רכב דיזנגוף לפנינו וגם במורד של דיזנגוף מאחורינו וברחובות הסמוכים. יש כאן סריקות בחצרות של הבתים. שומעים אותי עכשיו, דני? כן, כן, אנחנו שומעים אותך כל הזמן, רואים את המפכ"ל בזירת האירוע, ונאמר שמעת גם את הדובר של המפכ"ל? שמענו אותו מדבר איתך, להישאר בבתים, לסגור דלתות. זו משימה חשובה עכשיו, חשוב לי גם לומר את זה. בבתים ולהיות... יש הרבה מאוד שמועות ובדלי מידע שרצים בקבוצות וואטסאפ וכדומה. אין להם שום אישור, משום מקור. אנחנו מביאים את כל המידע שיש עכשיו בשידור. חבל על השמועות האלו, ואל תפיצו אותן. אלו הפרטים שידועים כרגע באופן רשמי, אנחנו לא מסתירים כלום, זה מה שידוע. שישה פצועים, שניים מהם במצב אנוש ומחבל שלא נתפס עדיין. אלו הפרטים, נקודה. ניר דבורי. ניר? כן, המאמץ המרכזי עכשיו, אמרנו את זה, הוא לנסות ולהגיע אל אותו יורה, מנסים להבין איפה הוא נמצא, איכן הוא מסתתר, וכמובן הבקשה של המשטרה, מכל האזרחים כאן, להישאר בבתים בשלב הזה, ולא לצאת החוצה, לא להפריע לכוחות הביטחון בעבודתם. דני. כן, תודה, ניר. דרמה בשידור חי, אין מילים אחרות לתאר את מה שקורה, שידור כזה. עוד לא היה לנו, המרדף אחרי המחבל נמשך בשעה הזו. במרכז תל אביב, הומה האדם, המחבל לא נתפס. מדברים על 3 או 4 זירות שבהן יש חשש, חשד, שמועות שאולי הוא שם. הרבה מאוד כוחות ביטחון, הרבה מאוד נשקים. לנסות ולסרוק ולהגיע ולתפוס את אותו מפגע, את מי שביצע את הירי כאן. כן, ואני גם רואה את התמונות יחד איתך של הרבה מאוד כוחות ביטחון מכל הסוגים. כולם עם נשקים שלופים, עם מחסניות בהכנס, עם הרבה מאוד שמועות, וזה גם מצב מסוכן כשאתה לא יודע מי המחבל, איפה הוא נמצא. הרבה מאוד מתח. נכון, דני, ותשמע, קשה להבין עד הסוף מה מתחולל מאחורינו, אבל יש כאן איזושהי הקפאת מצב. אמרנו, יש כל מיני אינדיקציות על כך שהמפגע נמצא כאן באזור, וחלק מהפעילות של הכוחות שאנחנו רואים כאן היא בדיוק כדי לנסות ולזקק את הזירה או לבודד את הזירה הזו ואולי לתכנן את הפעולה של הכניסה לאזור הזה או למרחב הזה או למתחם הזה שבו אנחנו נמצאים. עוברים ממה שנראה כמו חשד לפיגוע בעיר החרדית אלעד. ניר דבורי, כתבנו לענייני צבא עם הפרטים. כן, דני, ואלה הם באמת פרטים ראשונים מאוד, כי עדיין האירוע עוד לא ברור, אבל ממה שאנחנו מבינים, אדם ככל הנראה מצויד בגרזן, תקף מספר עוברי אורח ברחוב אבן גבירול באלעד, בעיר החרדית אלעד. יש 4 נפגעים באירוע הזה, וכולם מטופלים כרגע בשטח על ידי גורמי הצלה, מגן דוד אדום, והם מוגדרים על פי ההבנה שלי במצב קשה וקשה מאוד. עדיין לא ברור הרקע והנסיבות לאירוע הזה. זה דבר שנבדק כעת, אבל בשלב הזה לפחות מתמקדים בטיפול בנפגעים ונתת מתן טיפול מציל חיים לפחות ל3 מתוך 4 הנפגעים הללו. אני עוד לא יודע לומר אם מי שאחז בגרזן או בסכין ותקף את אותם עוברי אורח נוטרל או לא. שוב, המידע הזה הוא גם חלקי וגם סותר, ואנחנו מנסים להביא אותו או לאמת אותו כדי שנוכל להביא אותו בפניכם. ניר, אתה נשאר איתנו. 3 בני אדם נרצחים, ככל הנראה במכות גרזן, עוד 4 פצועים על חלק מהם, על החיים שלהם, עדיין נלחמים בבתי החולים. וכך מסתיים יום של חגיגות בכל מדינת ישראל, חגיגות עצמאות.
וגם השידור החגיגי שלנו הופך לשידור מסוג אחר. ברנו טגניה בזירת האירוע אל עד, היישוב החרדי במרכז הארץ, ליד הפארק שבו חגגו הערב. ברנו, אתה איתנו בשידור. ברנו, אתה בשידור? כן, אנחנו... כן, דני, כרגע כמובן המשטרה מכניסים אותנו לכיוון שמקדמים אותנו פנימה, שעד איפה שאפשר שאנחנו יכולים להיכנס. מה שאני כן יכול להגיד לך, כאמור, האירוע עדיין מתגלגל. כמובן שבהתאם למה שיש בידי המשטרה, מנסים שוב לצוד את המצוד, את זה כלפי שני המחבלים. כן, ברנו, אני רואה שאתה מנסה להתמקם שם. אתה יכול, נחזור אליך עוד כמה דקות, או שאתה מסתדר? אוקיי. ראינו גם את המפכ"ל מגיע לזירה, את מפקד אגף מבצעים שם, של המשטרה, גם כן במקום הפיגוע שם באלעד, והרבה מאוד תקשורת וכמובן וכוחות ביטחון, ומצוד אחרי מחבל או שניים. דוד ביטן לא סתם מרגיש נוח לבוא ולהגיד, אל תסגרו את התאגיד, לא צריך לסגור את התאגיד. בשיחה שלי איתו היום הוא אומר, א', אני אוהב את התכנים של התאגיד, וב', הוא אומר, הוא מודה שהסנטימנט של העובדים שעומדים להיות מפוטרים, הוא הסנטימנט שמדריך אותו. ואני קוראת מפה לעובדים של התאגיד, לעמיתים שלנו, לכו דברו עם האנשים הנכונים בליכוד, כי יש לא מעט כאלה. תודה מרב, ושוב, הכותרת היא בסופו של דבר שיושב ראש ההסתדרות שוקל איכשהו להצטרף למחאה עם הארגון הגדול שלו. ואם הדיון יגיע לוועדת הכלכלה של ביטן, ביטן יתחייב לעמוד לצד העובדים בתאגיד. גיא פלג. דני, רגע. כן. יש עכשיו דיווח ראשוני על אירוע ירי ליד בית כנסת בשכונת נווה יעקב בירושלים. יש שם כנראה נפגעים, כוחות של מד"א עכשיו בדרך לשם. תכף נראה איך האירוע הזה מתפתח, אבל צריך להבין, זה חלק מה שדיברנו עליו, שהאירוע מעזה עובר לירושלים. טוב, אתה כמובן עם האצבע על הדופק בעניין הזה. גיא פלג, נחזור לרעיון שנותן אתמול חבר הכנסת אריה דרעי, לא... בזמן שר בשני משרדים, על הרעיון שלו עם עמית סגל. אז בעצם הוא אומר, אנחנו נחוקק חוק שיכשיר אותי להיות שר. תראה, דני, אני לא יודע אם יצא לך לראות את אותם קלפנים בטיילת, שככה מלהטטים בקלפים, ואתה יודע שהם הולכים לרמות אותך, לאחז את עיניך, ואתה ממש מתרכז, ובכל זאת הם עושים את התרגיל, ואז אתה שואל את עצמך, איך הם הצליחו לעשות את זה? זאת הייתה התחושה שלי למשמע דבריו של אריה דרעי, כי אני צפיתי ברעיון שלו, והוא ראות, והוא חכם, והוא קריזמטי, והוא חד, והוא אומר שוב ושוב, נגיד, 400 אלף איש. לא רק זה, לא רק זה, ואחרי שצפיתי ברעיון הזה, אמרתי לעצמי, אולי באמת מדובר באדם תמים, ישר דרך שבתי המשפט והפרקליטות והמשטרה, ואנחנו התקשורת דרסנו אותו, אבל אז ירדתי לבסיס, למוצא, ואנחנו הולכים אחורה, ואנחנו זוכרים שאריה דרעי התפטר יום לפני הצגת הסדר הטיעון בבית המשפט, הוא התפטר מהכנסת. למה הוא התפטר מהכנסת? כי הוא רצה לייתר את שאלת הקלון, ולא סתם השופט הרבסט, זה לא משנה מה נאמר בדיון, השופט הרבסט ידע שאריה דרעי התפטר יום לפני זה מהכנסת, אז מה חשב השופט, מה חושב אדם סביר? שזה במסגרת לקיחת האחריות, הרצון להקות על חטא, בשביל זה הוא התפטר מהכנסת. אני מצטער שאני מקצר אותך, כי אנחנו נסים להבין עוד פרטים על האירוע שקורה ממש עכשיו, ירי בשכונת נווה יעקב בירושלים, יש כבר דיווחים על פצועים, ניר דבורי וברנו טגניה, אם יש לכם כבר נתונים על מה שקורה. יש דיווח ראשוני על מספר נפגעים, אני לא יודע להגיד אם זה 3 או 5, זה הדיווח שמגן דוד אדום מכיר ובודק עכשיו. יש כוח ראשון של צוותי הצלה שנמצאים במקום, אז עוד מעט יהיה דיווח יותר מדויק. ממה שאומרים את דריה, היה שם כנראה ירי, והדבר הזה כמובן... ברנו, יש לך עוד איזה מידע? ממה שאני מצליח להבין, בבית כנסת בנווה יעקב, יש כרגע מספר זירות, מדברים על מספר זירות, משטרת ירושלים בכוחות מתוגברים בזורמים לשם. כרגע הדיווח הוא מתקבל דווקא מאזרחים שהתקשו למוקד 100 ולמוקד מד"א, משהו שהוא מעיד על כך שכנראה, אם זה מדובר בחוליית מחבלים, על כך שלא היו שוטרים בזמן, במקום,
אבל זה דיווח ראשוני כמובן. כן, אנחנו כמובן מנסים להשיג דיווח שכונה. דיווח הנוסף הוא על יורה, היורה נוטרל, זה הדיווח שמגיע עכשיו. כלומר, אפשר להגיד באופן חד משמעי, היה ירי, נראה שהיה יש ירי, פצועים. יש כמה נפגעים, וגם שהיורה נוטרל, זה מה שאנחנו מבינים בשלב הזה. אז אנחנו בינתיים מנסים להשיג עוד מידע מהשטח, וזה יקרה, אני משער מהר מאוד. אמנון אברמוביץ', אתה איתנו עם עוד, עם הכותרת שלך. בבקשה. בבקשה, מה? תן לי אותה. מהי? מה לגבי ההקלטות הסתר. אוקיי, תשמע, אני אספר לך סיפור. אתה מדבר על הקלטות הסתר, הצעת החוק של ביסמוט. זה לא ביסמוט וזה לא מהיום. תשמע סיפור. לפני כ-8 שנים, פחות שבועיים, אני יושב בשיחת רקע עם נתניהו. תוך כדי שיחה, אני אומר לו, אתה יודע, היום כשאתה מדבר עם אנשים צעירים, הם מקליטים כל שיחה. זו אפליקציה חומצתית, זו פרקטיקה חומצתית. נקודה, נקודה. ברנו תגני יוצא החוצה בניסיון להביא לנו עוד פרטים על האירוע הזה. מנסים להבין מה קרה שם בבית הכנסת בנווה יעקב. כן, ברנו, אתה מיד תחזור אלינו. ואז אני אומר לנתניהו, זו פרקטיקה חומצתית, היא מעכלת את בסיס היחסים בין בני אדם. הוא אומר לי, וואלה, יש לך הגדרות? אתה לא תאמין. אני כבר שנה מדבר עם החבר שלנו. מי זה החבר שלנו? יהודה ויינשטיין, היועץ המשפטי. צריך לאסור הקלטות ופרסומן, הקלטות במעמד צד אחד, והוא לא מוכן, הוא מנפנף אותי. הוא אומר לי, אבל אתה יכול לסדר את זה, אם אתה מדבר על זה ביום שישי וכותב מאמר, החבר'ה שלך במשרד המשפטים יעשו כן. את זה. רגע, אמנון, סליחה, זה פשוט אנחנו מנסים לתמרן בין הדיווחים שתכננו לבין מה שקורה בשטח. אלי בין, מנכ"ל מד"א, על קו הטלפון. אלי, שבת שלום לך. מה קרה שם בירושלים, בבית הכנסת בנווה יעקב? כן, דני, אנחנו לפני מספר דקות מקבלים דיווח על אירוע ירי בסמוך לבית הכנסת בירושלים, לבית יעקב. אמבולנסים, ניידות טיפול נמרץ וחופשים כבר נמצאים במקום. כרגע אנחנו מקבלים דיווח בתוך הזירה שמדובר בכ6 נפגעים בשלב הראשוני, 3 מתוכם במצב קשה, אולי גם חמור מכך. שוב, זה דיווחים ראשונים, אנחנו מקבלים גם התכנות על מספר זירות, על זירה נוספת. מכל מקום, כרגע נמצאים כוחות רבים של מד"א ומשטרה באירוע הזה. הם מטפלים בנפגעים, בדיווח הראשוני, כפי שאמרתי, דני, מדובר בכ6 נפגעים, 3 מתוכם מוגדרים קשים מאוד. ואתה יודע, אנחנו מנסים להבין מה קרה שם. הערכה המאוד מאוד ראשונית שלך שמדובר בפיגוע. זאת הערכה מאוד ראשונית, שוב, יש מישהו שכביכול דיווח גם שם על מישהו שהוא נטרל אותו, את ה...